אהלן חברים, מה קורה? ברוכים הבאים לסקירת השוק השבועית שלנו. היום אני הולך לתת לכם תמונת מצב מלאה, לאן השוק יכול לזוז השבוע, מה חשוב לשים לב אליו ואיך לנקות את כל הרעש מסביב. אני אעשה את זה בצורה מאוד פשוטה ככה שכולם יוכלו להבין. אני רוצה שנדבר על כמה אירועים משמעותיים שמגיעים השבוע, כולל החלטת ריבית והצפי של השוק שיש לנו, ומה זה אומר בפועל על התנודתיות שאנחנו יכולים לראות. לאחר מכן אנחנו נצלול ישר אל הגרפים, נבדוק את הרמות הכי מעניינות לשבוע הקרוב, איפה נמצאת הנזילות שמעניינת אותנו ואיזה תרחישים יכולים להתפתח. אז יאללה, בואו נתחיל. כמו שאתם יכולים לראות, פה אנחנו רואים את התנודתיות שקרתה בשוק ב-24 שעות האחרונות ובשבוע האחרון. כמו שאתם רואים, ביטקוין בשבוע האחרון עלה 6%, איתריום עלה כמעט 12%, רק ב-24 שעות ביטקוין עלה 3% ואיתריום 4%. שאר האלטים גם בדומה וצמוד אל ביטקוין ואיתריום, אז באמת נרשמה מגמה חיובית השבוע. היה קצת שבוע מאתגר, קצת ירידות, קצת עליות, אבל בסוף אנחנו נסגור את השבוע חיוביים. זה ברמה הזאתי, המדד הפחד 24, בואו ניכנס אליו. לאחר שהוא כבר רושם גם עלייה במדד הפחד, כלומר שהשוק כבר קצת פחות מפחד, שזה אומר שנכנסים יותר קונים, שזה משהו שנחמד מאוד לראות וקצת חיובי לאנשים שפחדו שביטקוין היה ב-80,000, אמרו זהו והם פחדו לגמרי, אז זה קצת סימן שמעודד. אז בואו נצלול רגע אל הגרפים. מבחינת דוחות משמעותיים שיש לנו השבוע, יש לנו מחר את ה-Jobs Opening, שזה בעצם משרות העבודה, ועל פי זה גם הם יחליטו על הריבית. ביום רביעי בשעה 9 יהיה החלטת הריבית של הפדרל רזרב. פדרל רזרב, מי שלא יודע, זה הבנק המרכזי בארצות הברית. לאחר מכן, אחרי חצי שעה, יהיה נאום שבהם הם ידברו על למה הם החליטו את זה, יפרסמו דוחות וידברו על תוכניות לעתיד לקראת השנה החדשה. לכן זה דוח שמאוד משפיע על התנודתיות. הצפי שלנו כרגע הוא שיורידו בעוד 25 נקודות, שהריבית כרגע עומדת על 4%, ואם הם מורידים בעוד 25 נקודות, היא תהיה על 3.75%, שזה במידה והם יורידו, כרגע הצפי ככל הנראה שהם יורידו, אבל זאת תהיה פעם שלישית ברצף שהם מורידים את הריבית, שזה סימן מאוד חיובי. למה אני אומר את זה? ברגע שמורידים את הריבית, הכסף נהיה זול יותר, אנשים מזרימים יותר כסף אל השווקים, אל הנדל"ן ואל כל שוק שבעצם רוצים להשקיע את הכסף, אנשים כביכול ההלוואות הן יותר זולות. אז לכן כל הפנים ליום רביעי, לקראת הדוח הזה, ביום חמישי יש לנו את ה-PPI גם, וזהו. ברמת הגרפים, אני צולל אל הגרפים עכשיו. אוקיי. גרף איתריום, אוקיי, ביטקוין, סליחה, אני מסמן לי יום אחד, ובעצם אנחנו רואים פה שהיינו בטרנד ירידה לאורך הרבה זמן מתחילת אוקטובר, ואנחנו סיימנו את הטרנד כביכול, הנמוך הגיע כמעט סוף נובמבר, ואפשר לראות שאנחנו מאוד קרובים לפרוץ אותו. אוקיי, אם אני ארד קצת למסגרות זמן נמוכות יותר, כמו 4 שעתי, אני רואה שאנחנו בעצם שוברים אותו, אנחנו מאוד קרובים. האזורים הקריטיים שיש לנו והרמות המעניינות שיש לנו בביטקוין זה אזור ה-93,000 דולר למטבע ואזור כמעט 100,000 דולר למטבע. ברגע שאנחנו נתבסס מעל האזור הזה, שנעשה משהו ברמה הזאת, אנחנו בעצם יכולים להיות סביר להניח שנגיע לאזור ה-100,000, לבדוק אותו ולראות איך אנחנו יכולים להגיב. אבל במידה ואנחנו נפרוץ את ה-93, אנחנו מאוד בוליש על ביטקוין לאזור ה-100,000. כל עוד אנחנו לא מצליחים לשבור את זה, אנחנו נראה כבר שהוא יראה עוד הפעם כלפי מטה ולבדוק אזורים נמוכים יותר כמו ה-88. מה שקרה בימים האחרונים, ובעצם קיבלנו מפה איזשהו אזור, איזו תמיכה. שימו לב, קיבלנו פה תמיכה, התנגדות, פרצנו עוד הפעם, תמיכה, ועכשיו פרצנו שוב פעם למעלה, ואנחנו בדרך לבדוק את האזור של ה-93, 94, וברגע שנצליח לפרוץ אותו כלפי מעלה, אז בעצם אנחנו יכולים להגיד שאנחנו בדרך ל-100,000. זה בנוגע לביטקוין. אני רוצה לדבר רגע על הרמה של ה-100,000. תשימו לב שזה אזור מאוד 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 קריטי. למה? אני חוזר רגע למסגרת זמן היומית, אוקיי? כי תשימו לב, פה טראמפ הודיע על המכסים, ובעצם ירדנו פה
20%, אוקיי? ותשימו לב, ירדנו פה וקיבלנו בום, מכה חזקה למעלה. אותו דבר פה, ירדנו, קיבלנו תמיכה, ואז שברנו עוד הפעם למעלה. כנ"ל כאן. שימו לב, ירדנו את כל זה, ואז מפה הגיעה פריצה חזקה של 23%. זה אזור מאוד חזק, ואם אנחנו נצליח לסחור מעליו, אז נוכל לדבר על אזורים גבוהים יותר, אבל זה כבר מאוחר מדי. רק רציתי לדבר על החוזקה של הרמה של $100,000 למטבע, אבל כרגע הפנים שלנו לאזור $93,000, ברגע שנצליח לפרוץ אותה נוכל לדבר על 100 וכן הלאה, אבל ברמה השבועית העיניים שלנו מתבססות על האזור הזה. זה בנוגע לביטקוין. עכשיו אני מדבר על איתריום, אוקיי, אותו דבר, כל נר מסמן לי יום אחד, סבבה, אותו דבר איתריום גם. אנחנו קרובים מאוד לשבור את הטרנד ירידה הזה לאחר הרבה מאוד זמן. כמו שאתם יכולים לראות באיתריום יש פה קרב בין הרמות תמיכה. הרמה הקריטית שלנו באיתריום היא 3,400, 3,300. אותו דבר גם באיתריום, זה האזור אקסטרים שלנו. כשאני אומר אזור אקסטרים, זה אזור שהוא מגיע אליו והמחיר מגיב אליו כמו פינג פונג. תחשבו שזה רצפה, המחיר הגיע לרצפה, בום, קפץ. אותו דבר גם פה, קפץ. שימו לב, הוא הגיע לכאן ועלה כמעט 50%. עוד פעם, הגיע לפה, עלה 28%. אז שוב, אנחנו כרגע מצליחים להיסחר מעל ה-3,100, שזה מאוד חיובי לאיתריום, אבל, וסביר, כל עוד הנר הזה יסגור פה, מעל האזור הזה, 3,100, 3,200, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו בדרך ל-3,400, לבדוק את האזור הזה, ואז במידה ונגיע לאזור הזה, ונצליח להיסחר מעליו, לחזור לאיזה ריטסט מסוים, ונוכל לדבר על האזור של ה-3,800, שזה גם אזור מאוד חזק. אבל לשבוע הקרוב, אלו השתי מטרות המרכזיות שלנו, היעדים המרכזיים שלנו, שזה 3,100 ו-3,400. כרגע השוק נראה מאוד חיובי. הנר השבועי בדרך להיסגר גם בוליש, אם הוא יצליח לקחת את השיא של הנר הקודם, שזה יושב ב-3,200, זה יהיה מדהים. אבל זה ברמה הטכנית, נראה שהולך להיות שבוע ירוק, שבוע חיובי, הכל בהתאם להחלטת ריבית שקורית ביום רביעי. כמובן שנעדכן הכל בקבוצה. אז עד כאן הייתה סקירת שוק, מקווה שהעברתי לכם את זה כמו שצריך. נתראה בסקירות הבאות.